אנחנו הולכים לקרוא סיפור על מי? על המו. על המו, נכון, על פרה שיודעת לעשות מו? טוב, תכף נראה אם היא יודעת. סיפורנו מתחיל בבוקר בהיר על זה שבעמק יש אירוע מסעיר. מכל הגבעות מגיעות זוהרות פרות במגוון של צבעים וצורות. כולן מביאות חטיפי חמציצים, דשא לנשנוש, עשב עם פצפוצים. הרי זה מתאים לפרה מכובדת לבוא בלי ממתק ליום הולדת, נכון. אז בואו נראה מה הם הביאו. היום יחגגו כאן בחיק המשפחה פרת מצווה לקרלה, כלת השמחה. בטקס מיוחד היא תצטרף לחבורה ותגאה עם בנות העדר את המנון הפרה. מה זה יהיה המנון הפרה? מה עושים בהמנון של הפרה? מו, נכון. אוי, היום יום הולדת, נכון. ואז תראו, את הטקס תנהל ברצינות גמורה האחות פרדיגמה, הפרה הבכורה. אתם רואים את הפרה הבכורה, המורה? אז בואו נראה מה היא מסבירה. קרלה יקרה, את ההמנון יש לגאות באותו מו בדיוק. כולנו ביחד כזה מו. בואו נשמע אתכם. מו, הדוק. כי כשכל הפרות גואות ביחד בהתאמה, זה נשמע כמו פרה עצומה. ואסור לגלות איזה מו שייך למי. אין כך צריך להיות ההמנון עלה ומי. מוכנים? אז רגע. אז עכשיו אתם רואים, גם הם צילמו את הפרה, את פרלה עם כל החברות שלה, ועכשיו הם מתכוננים לשיר את ההמנון של הפרות. פרדיגמה אוספת את העדר ומתחילה. נגאה כולנו את ההמנון במקהלה. 3, 4, הנה זה בא. עוד פעם. בעמק נשמע פתאום, אוי ואבוי, זיוף מזעזע. כי המו של הפרלה התחיל להשתגע. עולה, הוא מתפתל, יורד, הוא מסתלסל. בוא נראה איך נשמע ההמנון, המו המזייף, איך הוא נשמע? טוב? אבל אם הוא מזייף הוא עולה. ממי ממוני. ממי. ואז תראו מה קרה לפרנויה. מה קרה לה? זה מצא חן בעיניה? לא. היא גואה ושואגת. מה זה? פלישה של חייזרים? הפצצה באוויר? היא רועדת ומזיעה ויש לה דופק מהיר. כי זוהי פרנויה. הפרה המבועלת. מהשינוי הכי קטן היא נעשית קצת מטורללת. אוי ואבוי. ואז ניגשת פרדיגמה לאחות הלחוצה ואומרת לה, פרנויה, הרגעי, זה סתם זיוף, לא הפצצה. ועלייך פרלה? אני לא רוצה להתרגז. עינת פרה, שכח? עינך כבשה, עינך אתון. איך קוראים לזכר של האתון? איך קוראים לו? חמור. נכון, חמור. עינך עז, איך קוראים לזכר של העז? טלה. לא, טלה זה הבן של הכבשה, אבל לעז יש זכר שיש לו זקן מקרניים. איך קוראים לו? תאיש, נכון. הפסיקי להשמיע זיופים, אבל מיד את המו ההמנוני אומרות כולן בצליל אחד. אז פרלה חיוורת, לוחשת ואומרת, אני לא מבינה, זה לא בכוונה. פתאום הרגשתי איך המו שלי סטה והתחיל לטייל מעצמו בלי שליטה. פרדיגמה מחייכת, עכשיו עוד פעם מחנכת, עכשיו עוד פעם ננסה. לפרה שמזייפת נוכל לתת רק הזדמנות אחת נוספת. 3, 4, הנה זה בא. מו ממי.
אוי ואבוי, עוד פעם ננסה. 3, 4, ו... מומה מימה מומה מימה מומה. הפעם זה נורא, באמת צרה צרורה, כי לא רק המוש של פרלה חורג מהשורה, האחות פרפרזה שעמדה איתה ממש איתה התחילה לחכות את המוש של אחותה, כי פרפרזה חוזרת על כל מוש שהיא שומעת. כבר בדק אותה רופא והבחן שהיא מוש בעל. אז בואו נראה איזה צעקות יהיו בעדר, איזה אי סדר, איזה מהומה. ופרה לעצמה עומדת עמומה, אני לא אשמה, וזה לא בכוונה, אמיתי. אני אומרת מו, ומה יוצאת לי? מנגי? אוי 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 אוי. אז תראו מה אמרה לה פרדיגמה, המורה, האחות הבכורה. היא תופסת שוב פיקוד ופוסקת. אין ברירה. את חייבת פרלה לשבת קצת לבד, לחשוב קצת על מה שעשית, להתחרט לך שם בצד. התייחסי אל העונש פשוט כמו אל חופשה, וחזרי אלינו רק אם הוא ישר, בבקה. והפרות מתפזרות כל אחת לענייניה, ופרלה נשארת עם דמעות בעיניה. היא מבטיחה לעצמה להתאמן כדי לחזור מהר לעדר אם הוא ישר אוי ואבוי, אתם חושבים שהיא הצליחה? בואו ננסה עוד פעם. היא הצליחה? אז בואו ננסה עוד פעם. 3, 4 ו... מומה מימה מומה מימה מי. אוף. עוד פעם? רגע, בואו ננסה אולי אם נשיר מו בפיאנו אז היא תצליח. מוכנים? הצליחה? הנה פרלה, ובואו נראה אם היא תצליח עכשיו במקהלה לשיר מו. מוכנים? מומה מימה מומה מימה מה. תגידו לנו פרלה, תשירי כמו כולם. 3, 4 ו... מומה מימה מימה מומה מה. לא הצליחה. טוב, אז מה נעשה? מו מו מו. מו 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 מו. מו. 3, 4 ו...